סליחה, ספסיבה אדון, איפה זה ירושלים? ירושלים? דה, ירושלים. תיקח מונית בחוץ, לאן אתה צריך בירושלים? קריית ממשלה. אז תצטרך לקחת עוד אוטובוס בתוך העיר. לא, מחכה לי שם עם הצוצובישי. הקרובים שלך? ממשלה. הממשלה? דה, אני שר בממשלה. מה, אתה שר בממשלה? דה, שר אני עכשיו תכף. מה זה ממשלה? זה הרשות המבצעת. וזה טובה? זה טוב מאוד. כי אם לא טובה, אני חזרת ברוסיה. פה זה ישראל, כן? כן, כן, כן. ושמחכה בצוצובישי, אחרת אני מצביע נגד. נגד מה? לא יודע, אבל מצביע נגד. בונה, נהייתם קשוחים לאללה. אל תפחדת, אני בסדר. אחרי הכל כולנו יודעים, אתה כן? אתה צודקת, צודק. שיהיה בהצלחה. בעזרת השם, בעזרת השם. ערב טוב, הרי החלשות. בתגובה לפיגוע בבסיס האמריקאי בערב הסעודית, הודיע ראש הממשלה בנימין נתניהו כי על הנשיא קלינטון להתפטר מיד ולוותר על ההתמודדות בבחירות הקרובות לנשיאות. נתניהו הוסיף, אין ביטחון, אין שלום, אין סיבה להצביע לקלינטון. דיילי אל על הגישו עתירה לבגץ כנגד עישון במטוסים כיוון שהעשן מפריע להם. בנוסף לכך, דורשים הדיילים להפסיק להגיש אוכל במטוס כי הריח דוחה אותם, ולהפסיק את פעולת המנועים בלילה כיוון שזה מפריע להם לישון. ניסים זווילי הודיע על פרישתו בקרוב מתפקיד מזכ"ל מפלגת העבודה. אם ישמע הודעה, יצאו אלפי אזרחים לרחובות, קנו גלידה, נהנו מרוח ערב כלילה והפגינו אדישות מוחלטת. עד כאן. הלו, אביב! אביב גפן! מה אתה בכלל חושב את עצמך? לך מפה, יא נחנח! בצבא שירתת? אז מה אתה בכלל שר? עזוב אותי! מה אתה עשה לי? תכתוב עליי שיר? לא היה יום בצבא וכבר רוצה לשיר. דנו. וואלה, מי שלא עשה צבא, אין לו מה לעשות במדינה הזאת. חוץ מאולי להיות חבר כנסת. או שר. לא שרציתי בצהל, לא תמיד נדינה לתפרתי ונציתך שתים וצודק מי שמציע לא נתת לי להגיע להופיע את הנוער להשחק מונחים גם לגידי המניאק כי אשכור לכלך על הנושאים עמותו שקצת כתב וכל מי שכאן חושב תנו לי הזדמנות נוספת לא אלבש חולצה חושפת ועידוד ופישרות ואת החליט אשרת כמו ארמיה מאיר פרוש ועובדיה ואולי תהיה לי זכות סוף סוף לשיר אריק, זה לא תפקיד קל, ובטח לא משחק ילדי. אני רוצה גם את המים והתחבורה! אל תתערבי. אריק, אתה תהיה אחראי על השירותים, התקשורת, דמי הכיס. בקיצור, כל מה שקשור ליעיר עליך. בלי המים והתחבורה אתה יכול לשכוח ממני. בסדר, בסדר. אתה תהיה אחראי גם על ההסעות לגן ובחזרה, ועל השוקו בבוקר. והטיפול בערבים! טוב, אריק, אתה תשגיח על יאיר גם בערבים. יש! אני לא אכזב אותך, ביבי. ביבי, מה עם האוריינטאוס? שאלה יפה מאוד, בני. תזכיר לי אותה בחורף. ועכשיו, אם תרשו לי, נעבור לבעיה המרכזית הניצבת בפנינו היום. איזה רעשן לקנות לאבנר? הלבן או הסגול? ערב טוב. הם חיים בינינו, הם נראים ממש כמוני וכמוך, ובכל זאת יש בהם משהו נוסף שאין בנו. הם זכאים. עד שלא רפאל, תוכח אשמתך. איך נודע לך בפעם הראשונה שאתה זכאי? אמרו לי שעד שלא תוכח אשמתך, אני זכאי גם ביומים, גם בשחיתה, והבוקר הודיעו לי שאני גם זכאי בינתיים מקבלת תרומות ממרמה. והדבר הנורא הזה יכול לקרות לכל אחד מאיתנו. יום אחד ברגע לא צפוי יכולה להישמע דפיקה בדלת, ונציג רשמי אומר לכם שאתם זכאים. עד שלא תוכח. איך מתנהלים חייו של זכאי, אריה?
אנחנו חיים ממש כמו כל אדם אחר, אנחנו קמים בבוקר זכאים, מצחצחים שיניים זכאים, ומנהלים את המדינה זכאים. ובעצם, מה שאתם אומרים לי זה שהחברה בעתימותה גזרה לכם להסתובב כל הזמן עם התווית הזאת של זכאים. עד אשר לא יוכח ההפך. יושבים איתנו כאן עוד המון אנשים נפלאים, קבוצה גדולה של זכאים ממשרד ראש הממשלה, יועצים ואפילו שר נוסף בממשלה. כולם זכאים, אבל זמננו תם, ולכן אני רוצה להודות לכם שהסכמתם לבוא הנה ולהיחשף, ואני רוצה לאחל לכם משפט הוגן ושהאמת תצא לאור. לא, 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 לא. הגוזלים שלהם עשו רישיון ולכביש ממהרים, ואני ציפור זקנה מחכה בסיבוב, כי אני מאוד מאוד אוהבת צעירים. טוס גוזל, חתוך נתיב לסתה, טוס חפש ריגוש וסכנה, עקוף לימים ואנו נחכה בפינה. טוס נחה, אתה הוא עתידנו, לך תודה, לך ברכה, גם החמאס ועד ג'יהאד ביחד, קטנים לך, קטנים לך. אבנתי פופולי, אבנתי, תכניסו את הבסטארדו. בונג'ורנה, בונג'ורנו, סניור נתניהו. סקוזי, סקוזי, דון קלינטון, איו באמת לא התכוונתי. צ'או, ביביניו, למה אתה רועד כל כך? אתה הרי יודע שאני הרבה לאהוב אותך. גרציה. מוצ'ו אמורה, ביביניו. גרציה. אתה כמו ילד שלי. מון אינפנטילו, ביביניו. פורקי אתה לבן כמו מת. כל כך לבן, אני כמעט אומרת שלום, חיוור. אתה חושב איו כועס? דון קלינטון, אז פורקי אתה לשלוח אליי קונסיליירי שלך, סניור קריסטופר, אצלי על הקאזה? הוא לא היה סימפטיקו. סימפטיקו לג'ורנליסטה שמאלניסטה. פורקי אני למצוא ראש של סוס מת במיטה שלי, סניור אסרה, כמעט מורטה מפחד, פורקי. ביביניו, אתה לא לשכוח, אתה צריך לשלם לנו כמה וכמה חובות. ג'אנו, תזכיר לי, מה הוא חייב לנו? חברוני. חברוני? פלסטיניצ'י. זכויות פלסטיניצ'י? אוסלובטה. אוסלובטה. אז מה? כואנדו אנחנו מקבלים את החוף שלנו? דון קלינטון, תן לי כמה ימים. צ'ינקו צ'נטה ג'ורנו. בואנה, ביביניו. דולצ'ו פיקולו שלי. זה סימן, אני נותן לך 2 חודשים. גרציה. גרציה. רק רגע, אונו מומנטו. כפאצ'ה, מה הוא עושה? לוקח מידות. במידה ונרצה להזמין יציקת בטון. המהפכה הסתיימה. הקרבות העקובים מדם נגמרו. השלטון הישן חרב וחלף מן העולם לבלי שום. ההיסטוריה שינתה כיוונה לעבר עידן חדש. חיים. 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 מה? שמעתי שבקלפי בפרדס חנה היו זיופים. זה עוד כלום? פסלו לנו 2 קלפיות במעלה גירה. מה אתה אומר? זה איזה 150 קולות. ההפק עוד לא עבוד, חבר'ה. אנחנו נגיש בגץ ונראה להם. אנחנו נחזור לשלטון ויבי גדול. אני אהיה שר החוץ. ואני שר הביטחון. עד כאן. שר הביטחון וראש הממשלה, זה יענה. ואני אהיה גם סגן ראש הממשלה. אז למה הוא לקח לי את החוץ? כי לא מגיע לך. מי שמדבר, עלה לך השתן לראש. אתה אל תשחק אותה, ראש קטן. בגללך אנחנו פה. בגללי? תכף אני אביא לך איזה רפיה. רבותיי, רבותיי!
חצי עם עדיין עושה עלינו את עיניו בתקווה. עלינו להתרכז במשימות החשובות שעומדות לפנינו. כן, כן, זה נכון. ונתחיל במשימה הראשונה. בחירת ראש חדש למפלגה. אני מציע את מועמדותי. מי שנגד, שירים יד. שלום דוד, שלום אריק, שלום רב לכם. אוי. שלום תגיד לאחותך. אם יש לך בכלל אחות. חבריה, מניין לכם השפה המלוכלכת והצ'פחות המטרידות? אנחנו לא חברים שלך, בני, תמיד תזכור את זה. בכלל, אין לך חברים, אף אחד לא רוצה לשחק איתך. חוץ מדן השתקם. אחזירו לי את משקפיי, אינני רואה דבר. ואז תפסיק לעצבן אותנו. במה אני מעצבן את אדוני אם אפשר לדעת? שמור על הידיים שלך, יחנון. למה אתה נוסע על אופניים? כי האוטובוס לא הגיע. וחששתי שם האחר לישיבת הממשלה. כי האוטובוס לא הגיע, וחששתי שם... למה אתה לא יכול לנסוע בוולבו כמו כולם, אה? יא משקף אופר! מה זה הפז'ו המצ'וקמקת שלקחת? למה אין לך נהג, יא פרזיט? בחייכם, אחזירו את משקפיי. יא אגואיסט! רק על עצמך אתה חושב. אתה רוצה שיעלו על כולנו? אבל אני לא צריך וולבו ונהג. גם אנחנו לא צריכים, אבל אנחנו לא הולכים ומנפנפים בזה לציבור. יש לי עקרונות, אני מצטער. מצטער, אה? אריק, נסיעה טובה שתהיה לך. יש לכם מזל שאבא שלי לא פה. ונחם גם את גידי המניאק, כי איש תוליך לך על הנשיא. המוזות שקצת כתב בכל מי שכאן חושב. תנו לי הזדמנות נספת, לא אלבד חולצה חושפת, ואין דודו בישרות ואת החולים. אשרת כמו הרמיה, מאיר פרוש ועובדיה, ואולי תהיה לי זכות סוף סוף לשיר.